שלום, בסרטון הזה אראה לכם איך מוסיפים הערות שוליים מסוגים שונים לערך בוויקיפדיה. שלב ראשון צריך להזדהות כמקובל בוויקיפדיה על ידי לחיצה על כניסה לחשבון, שם משתמש וסיסמה ושוב כניסה לחשבון. אפשר לוודא שאתם בחשבון אם המשתמש שלכם כתוב שם למעלה. אחר כך כותבים את שם הערך. אני בחרתי להדגים לכם על שם הערך, על הערך יואב בן צחויה. לוחצים על עריכה ונכנסים ככה למצב עריכה. ואני רוצה לעדכן את הפרק על מרד אדוניהו ומות יואב. אז נוסיף הערות שוליים מסוגים שונים אחת אחת. אני עומדת עד סוף הפסקה ומוסיפה הערת שוליים. הראשונה תהיה על אתר. אז אני לוחצת על אתר. וכן על האתר שאני מעוניינת להפנות אליו. ואני רואה שהדף הזה קוראים לו בן דוד ליואב, הוא נכתב על ידי הרב אמנון בזק, הוא נמצא באתר בית המדרש הווירטואלי, הנקרא גם VBM. וכמובן צריך גם להעתיק את כתובת האתר. אז את זה נעתיק בהעתק הדבק. הכותב אמנון בזק. כותרת הדף בן דוד ליואב, והאתר כמובן כאמור בית המדרש הווירטואלי VBM. עשיתי הוספה ופה אפשר לראות מה הוספתי, מי הכותב, קישור לכותרת ומה שם האתר. עכשיו אני רוצה להדגים לכם איך מוסיפים הערת שוליים לכתב עת למאמר שפורסם בכתב עת. אז לוחצים על הערת שוליים ובוחרים פה מאמר. כתב העת שאני בחרתי קוראים לו אסיף. תכף אראה לכם. זה המאמר שאני רוצה להפנות אליו. קוראים לו לדמותו של יואב בן צרויה, והוא נכתב על ידי שמריה גרשוני. נכתוב פה שמריה גרשוני, שם המאמר לדמותו של יואב. עכשיו, כיוון שהמאמר הזה נמצא גם באינטרנט, מאוד כדאי להוסיף את הקישור. אז תראו פה, אפשר לכתוב את שם הכחר, שם הסדרה, מספרי העמודים, אם יש לנו. אני רוצה להתמקד עכשיו בקישור. הוספתי שדה קישור, ולכן אני יכולה להעתיק כאן את הכתובת. ולהדביק אותה כך שהמאמר הזה יופיע יחד עם קישור למאמר. אז הנה הוספתי עוד הערת שוליים עם הפניה למאמר מתוך כתב עת. עכשיו נכתב גם ספר שלם על יואב בן צרויה, ואם קראתי אותו ומצאתי בו דברים מעניינים, אז יש סיכוי שאני ארצה להפנות אליו. אז איך עושים את זה? אני חוזרת למאמר, לוחצת שוב הערת שוליים ובוחרת בספר. עכשיו אני צריכה למלא את השדות השונים. אז ההוצאה לאור זה הקיבוץ המאוחד במקרה הזה. המחברת קוראים לה דליה רביד. ושם הספר יואב בן צרויה, גיבור שנוי במחלוקת. אז זה מה שאני אכתוב פה, יואב בן צרויה. גיבור שנוי במחלוקת. שנת ההוצאה, זה גם כתוב שם, 2009. אז הנה הפניה לספר. אגב, שכחתי לכתוב עמוד, ובספר מאוד ראוי להפנות לעמוד מסוים ולא להשאיר את כל הספר. אז לוחצים על הוספת מידע, בוחרים בשדה עמוד, ונניח אני יכולה להפנות לעמוד 120 עד 125. והנה כל המידע כתוב פה. יש עוד סוג אחד של הערות שוליים. קוראים להם תופס בסיסי, וזה שימושי במיוחד בערכים על תנ"ך. אז תסתכלו פה, יואב הצטרף לאדוניה כשזה ביקש למלוך תחת דוד. אין פה שום מקור מידע. אז עכשיו אנחנו נוסיף את מקור המידע מתוך התנ"ך. משתמשים שוב בהערת שוליים ותופס בסיסי. תופס בסיסי מאפשר לי לכתוב פה כל הערה. אפשר לכתוב הערה ידנית, וזה לא חייב להיות מקור מידע.
אבל אפשר גם להפנות לויקי טקסט. איך עושים את זה? לוחצים על הוספה, תבנית, ופה בוחרים תבנית שקוראים לו תנ"ך. התבנית הזאת מאפשרת לי לבחור כמה שדות ארצה להגדיר. הראשון יהיה הספר, השני יהיה הפרק, והשלישי יהיה הפסוק. אז איפה כתוב שיואב באמת הצטרף לאדוניה במרד שלו? בואו נחפש את זה. זה במלאכים א' א', פסוק ז', ויהיו דבריו עם יואב בן צרויה ועם אביתר הכהן ויעזרו אחרי אדוניהו. אז אנחנו ממלאים פה שם הספר הוא מלאכים א', הפרק הוא א', והפסוק הוא ז'. לוחצים שוב על הוספה, והנה הפניה לויקי טקסט. עכשיו צריך להוסיף את הערת שוליים לטקסט עצמו, אז עושים הוספה, והנה הפניה לספר מלאכים פרק א' פסוק ז'. לסיום, אני צריכה לפרסם את השינויים כדי לשמור על מה שעשיתי, ופה אני אכתוב הוספת מקורות מידע. וזהו, למדתם להוסיף הערות שוליים עם הפניה גם לאתר, גם למאמר מתוך כתב עת, גם לספר וגם לתנ"ך. בהצלחה.